רציתי להגיד תודה רבה ליבגני שהגיע לכאן היום בבוקר לבית חב"ד ישראלי באטקינסון ובאטרס, מסיבת בר מצווה, עלייה לתורה של הבן שלנו. מסיבה קטנה, הוסיף המון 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 חיים לאירוע. כולם רקדו, כולם נהנו, ואין מילים להודות. תודה רבה שבאת, בקרוב אצלכם. מזל טוב. תודה. אני מאוד נהניתי ממנו. הוא היה מקסים. באמת, הוא הרים את כל המסיבה. הוא עשה אותה מה זה שמח. אני ממש מודה לו, ובאמת שיהיה לו כל טוב. תודה רבה. Thank you very much. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב.